שחר, איזה יום אנחנו היום? יום השלישי, נכון? טוב, מה יש לך לספר? ספר הכל? כן? גם את הפלוט? לא, ספר מה קרה קודם. שאבא הלך לשירותים, כי הוא לא חייבן איזה 4 ימים, והוא היה שם 5 דקות בערך, ואצל לו כך התחזה, וזה עשו סימו שזה לא יורד. וזהו. וברחנו. כן, זה לא ידוע. טוב, תיפרד ותגיד להתראות בפעם אחרת. להתראות בפעם אחרת. ביי.